זה דווקא בהמשך למה שסיפרת פה, בסיפור הזה. אז אני רוצה להגיד שאני נמצאת כאן, ואני נמצאת כאן ממקום מאוד לא שלם. אני יש מקומות שאת נמצאת שם בלב שלם? כן. איפה דוגמה? מקומות אחרים. יש מקומות, מורים אחרים. טוב, מי שנמצא פה מספיק זמן יודע שאין שום מקום שנמצאת בלב שלם. כל מקום יש לך איזה חיסרון כלשהו. לא, יש מקומות שאני מרגישה יותר מחוברת, בוא נגיד. אז תגיד, יש מקומות שאני מרגישה יותר יותר מרוצה. כן. לב שלם זה, אתה יודע, מקום שבאמת, כי מה לך כל כך טוב במקום אחר, אז בא יתבא לפה מלכתחילה, היא נשארת שם כל היום. כן, אז זהו, כשאני אומרת מילה ואתה לוקח אותה עד הקצה שלו. לא, את בחרת להגיד שלם. כן, אבל כשאני אומרת שלם, אני לא מתכוונת בקיצוניות המוחלטת של המילה. אז תבין את זה. אז הנה, אני צריך להסביר את זה. בסדר, אז הנה. מה שאני בעצם רוצה להגיד, זה שאני מאוד אמביוולנטית בקשר לקונספט. כן. אוקיי. ואת רוצה שנעזור לך להשתחרר מה... אני חושבת שאני רוצה... כן, עזרה, כן. אוקיי, מה הספק? רק שתביני שהספק שלך הוא לא ביחס אליי, אלא הוא ביחס למה שהבנת אותי. יכול להיות שאני גרוע יותר ממה שנדמה לך, נכון. יכול להיות שאני טוב יותר ממה שנדמה לך, נכון. אבל הספק שלך הוא אף פעם לא ביחס אליי, הוא ביחס למה שאת חושבת שאני אומר. אוקיי. אז מה את חושבת שאני אומר ומה הספק שלך? והאמת היא שזה אפילו לא אישית. אתה, אלא נכון. המשנה שלך, המשנה הזאת... כפי מה שאת מבינה אותה. כרגע. כפי מה שאני מבינה אותה כרגע. נכון. דרך אגב, גם אני אומר לך שמה שאת מבינה כרגע זה לא נכון. את יודעת מה הוכחה? מה? שאת לא מרגישה שלמה עם זה. זה לא הוכחה? אולי... בעיניי זאת הוכחה. הוכחה. כאילו, אם את לא שלמה עם זה, זה לא מספיק טוב. בכל מקרה זה לא מספיק טוב. בכל מקרה צריך לחפש משהו חדש, אם את לא שאלה איזה, בכל מקרה צריך לחפש משהו חדש. אני אומרת שיש אמביוולנטיות. אוקיי, מה את חושבת שאני אומר ולמה את בעד זה ולמה את נגד זה? אז אני אפילו לא אכנס לאמירות עצמן. לא משנה, מה, קו הכללי. כן, רוח הדברים. שאני לומדת הרבה שנים. איכשהו זה יהיה קשור למה שאתה דיברת. הכיוון שהייתי בו עד היום, זה היה למקום של שקט. והכיוון שאתה לוקח על פי הבנתי, זה לכאוס ואי שקט מוחלט. רק ל או גם ל? בינתיים רק ל. אי שקט מוחלט זה נשמע מצוין. אוקיי. נשמע מצוין. לא משנה, לא משנה, אוקיי. בחוויה שלי, אני מרגישה שאני מתרחקת. מהשקט הנפשי. גם לגיטימי, תגידי כן, מה אכפת לך? לא, לא, אכפת לי, בטח שאכפת לי. אני אזרום איתך, תגידי, כן, אני, זה, מאז שאני איתך, יש לי יותר חרדות. תגיד, מה אכפת לך? גם על זה אני יכול ללכת את הלכות. לא, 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 אני לא אגיד את זה, כי זה לא נכון. אני לא מרגישה חרדות. אבל אני מרגישה אי שקט, אני מרגישה... אפשר לקבל את המציאות איך שהיא... אני מרגישה שלא זורקת מספיק. אני מרגישה, לא משנה, את תקציב, אני לא רוצה להתאפל חרדה. מרגישה שאני לא זורמת מספיק. זה גם לא נכון מה שאתה אומר עכשיו. ולמה אתם מדברים מתחומים בכלל? מה אכפת לך? תזרמי, לא? מה, את בחרדה? לא. תזרמי. אני נראית לך חרדה. לא, את נראית לי בכאוס. למה אתם נכנסים? מה אכפת לך? תזרמי, תהי בשקט. אנחנו מדברים במקומך. תגידי איתו עוד פעם. אז אוקיי, תמשיכו. לא, עכשיו תזרמי איתנו. אוקיי, אז אמרת, רגע, אז מה שהתחלת להגיד, אמרת שאת כולם למדת דברים התחלתי דרך השקט, ופה החיבור הוא דרך אי שקט. נכון. ויש לי תחושה שאני מתרחקת, כי אני עשיתי דרך, ואני עשיתי שינוי עם עצמי משמעותי מאוד. את יכולה לסגור את זה? אוקיי. עשיתי שינוי מאוד משמעותי עם עצמי בשנים שהייתי בתוכנית. וכאילו, אם אני חוששת ממשהו, ואני אומרת, זה לא חרדה, אבל אם אני חוששת ממשהו, זה כאילו, אני הולכת... אחורה, כאילו אני מפספסת... לכיוון אחר, כאילו מוותרת על הקודם. כן, כן, זה איזשהו ויתור. מה את שצלחת לי להיכנס לשקט? שהיה טוב ושעשה לי טוב, ופתאום עכשיו אני הולכת לאיזה מקום כזה, שאני מרגישה שאני מאבדת באלף את מה שכבר הצלחת. את מה שכבר עסקתי. רגע, יש פה איזה שקט. חכה, מה אכפת לך? לא, מה עשה לי טוב? אולי יש יותר שקר אחד. ברור, אם היה... היה טוב, אבל אתה חפש את מה
זה לא משנה, לא, זה אותו בסדר, הבנו. עכשיו, מהצד השני, יש משהו מאוד מרתק. שכחית מרתק, בואי נדבר על החסרונות. יתרונות יש מספיק, בסדר? חכי שנייה. בואי תסביר לי איך זה בא לידי ביטוי שאת חווה את מה שקורה פה כחוסר שקט. את הקונספט, למה את חווה אותו כחוסר שקט? איך זה מתבטא החוסר שקט הזה? אמרת, אני חווה שאתה רוצה לקחת אותה בקיאוס, איך? זה מתחיל קודם כל מהספר שקראתי. לא, ספר זה סיסמה כללית. תגידי, דיברנו על הקו. לא, למה את חושבת שהקו מחשבה הוא קו מחשבה של חוסר שקט או משהו כזה? כי אני מרגישה שאפילו החקירות, צפיתי בהרבה וידאוים, אני מרגישה שאפילו החקירות, כאילו יש בהם, אגיד את זה בעדינות, גישה מאוד תוקפנית. אנחנו חייך. בסדר, לא? ו... את בחורה עדינה. ממש. לא מתאים לך תוקפנות, אוקיי. כן, אני רוצה להגיד לך שאני בחורה עדינה, וגם אני יכולה להיות בחורה תוקפנית. זה לא סותר אחד לשני, יש לי גם את זה וגם את זה. אוקיי. אוקיי. אבל איפה את חובה שהקו חשיבה הזה מוביל אותך להיות בחוסר שקט? אני מרגישה שכל דבר מעצבן אותי בזה, אפילו בפורום שאני... שקפים. לא, לא, דברי, לא, בגלל שאת קוראת את הספרים, בגלל זה את מתעצבנת על מה שקורה בפורום? רגע, תגיד לי מה ששאלתי. אני עונה. איפה ההצמדות שלך לדברים האלה, לספר, איפה היא גורמת לך לחוסר שקט? לא זה שאת אומרת כן, כשאני פוגש את האנשים אני רב איתם, זה לא קשור. איפה קו החשיבה שלי מביא אותך לחוסר שקט? השמוע שאתה עשית פייסבוק. לא, זה סיפורים, לא, עזוב, לא קשור. מה סיפורים? אוקיי, פייסבוק זה לא פחות. תגיד לי, אתה עכשיו מדבר? אני מסביר, לא, לא. תקשיבי, אני יכולה... אני מתעצבנת, אתה רוצה לדעת איפה אני מתעצבנת? לא. זה עושה לי חוסר שקט, מה זה מתעצבן? תקשיבי שנייה. זה להיות מי ש... תקשיבי שנייה. יכול להיות שהיא באה לפה ורבה עם האנשים, בסדר? לא, אני לא רבה. מה אכפת לך? אמרתי, יכול להיות. יכול להיות. אבל זה עדיין לא קשור למה שאני מסביר. את יכולה להגיד, המקום שבו אתה נותן הרצאה, יש לידו רעש טופים, עושה לי חוסר שקט, בסדר? השאלה היא, בקו החשיבה שלי, כאילו את מכירה פחות או יותר את קו החשיבה, איפה קו החשיבה, איפה הוא עושה לחוסר שקט? אני אגיד לך מה מפריע לי, אם זה קו החשיבה או לא קו החשיבה. אוקיי. מה שמפריע לי זה המעברים, בין באחדות ובין בנפרדות. תני דוגמה. אתה יכול לדבר על משהו. אני? אתה או מישהו. לא, נגיד אני, לא, אני מדבר על הרב פנימה, אני מדבר. לא, אני מדבר על האנשים שמתעסקים עם זה. אוקיי. מדברים על משהו. אני יכולה להגיד משהו, ואז אומרים לי לא. ומביאים לי בכלל משהו שזה לא מהמקום שלי, זה ממקום אחר, כאילו תשובה מהמקום של החנות, אבל אני לא מדברת על זה. אני מדברת עכשיו מהחיים שלי, מהפה, ואל תבואי לתת לי איזו תשובה. אוקיי. אוקיי? וגם ההפך, כאילו. גם בהפוך. את אומרת משהו אחר עכשיו, את אומרת שהרבה פעמים שיש לך מצוקה יומיומית ופתאום נותנים לך איזו תשובה מאיזו אטמוספירה גבוהה, את אומרת גם אם זה נכון, אני רוצה זה מלחיץ אותי עוד יותר, כי אני רציתי תשובה עכשיו מה אני עושה פה ואתה נותן לי תשובה מהחלל החיצון. גם אם זה נכון, זה מלחיץ הקונפליקט של כאילו רגע מאיפה הוא מנסה לעזור לי משם, עכשיו אני לא יודע מה מצוקה. כי כשאני שומעת אותך אומר למישהו, הכל זה אחד. אז אם את יודעת שהכל זה אחד, אז לא אכפת לו, מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר בכלל? הבנתי, התכוונת חוסר שקט. אז יופי שאתה אומר לי שהכל זה אחד. אם אני לא חובה שאני באחד, אז זה לא שווה לי שהכל זה אחד, זה בשבילי מילה כמו הציור הזה על הקיר. אז את אומרת שהחוסר שקט הוא בגלל שאת חובה פער בין המקום שאת רוצה לקבל תשובות לבין התשובות שאת רוצה לומר אותן. כן, כן. אוקיי. כאילו... שאת לא חובה שזה כמו כפפה זה, ליד. זה, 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 זה יוצר גם אימון, זה יוצר אימון ש... שאת ציפית לקבל משהו אחד וקיבלת משהו אחר. לא, שאת אומרת,
מה, באמת הדרך הזאת יכולה להביא? הדרך הזאת של... בסדר, אז אני שומע, יש דברים נורא מעניינים, לשמוע על, על הדברים האלה, כאילו, זמן, מקום, כל הדברים האלה מרתקים. שנייה, ולמה דברים אחרים כן מביאים לך שקט? כאילו... זה משהו שאני קורא אותו ברמה אנרגטית יותר. אוקיי. אני יושבת בקבוצה שיש שם שדה אנרגטי, שאתה יושב שם כאילו אתה לא יושב על הכיסא. זה פשוט משהו אחר. אוקיי. ופה אין פה את החוויה של השקל, התחילו להיות לי כבר... לא עושים פה מדיטציות, לא יושבים פה כמו ביוקה. לא מעניין אותי, אני לא צריכה את המקום הזה בשביל מדיטציות, אני יכולה לעשות מדיטציות בבית, לא משנה. זה לא עניין. בואי נתקדם, בואי נתקדם. אבל אני לא חובה את השדה האנרגטי הזה פה. פה את חובה שדה אנטי-אנרגטי. בואו... זה לא אכפת לך, אני כן, אנטי-אנרגטי. תגיד מה אתה חושב. לא, אבל אני אגיד, כאילו, היה לי אותה ישיבה שלנו בקבוצה שהיינו מרחים. אוקיי. משום מה המורה הרוחנית, אחרי שנה, שנה ומשהו, החליטה שהיא הפסיקה לרוחנית. אוקיי. היא רוצה להתמודעית. כאילו, עבד עם שיטת אנרגי ואין כבר לכל מיני אנרגיות. וישבנו, ויאללה, אז אני יודע לזה. אז זה תלוי בי. ואני הייתי מרגיש, החוויה שלי, כאילו, את מה שסיפרה לי בהתחלה, הרים אותי מבחינה אנרגטית.